שלך בטיפול, יש לך שיחת אחראי, אני רואה, אנחנו מעבירים את זה לזירוז. הוא יתקשר אליך עוד פעם, המנהל. בסדר? מה זה ממתין? אני סיימתי איתכם לפני חודש. אמרתם שאתם מבטלים את הקווים. למה אתם גובים? הקווים הם מנותקים. אז למה אתם גובים עוד כסף? אז למה גובים עוד כסף ב-20 לאוגוסט עוד פעם? אני מסבירה לך. בגלל אתה ניתקת את הקווים, אני אגיד לך מתי ניתקת. זה מה שאתה החשבונית האחרונה זה על חיוב יחסי. מה שקיבלת. חיוב יחסי, הימים האחרונים שהיו מחוברים. אתם פשוט חבורת שקרנים. אנחנו לא ביצענו שום שיחות, אין לכם שום חשבוניות, לא שלחתם לי מעולם חשבוניות. אמרתי לך, בשנתיים האחרונות יש לך שיחת אחראי, פתוחה, והיא עדיין בטיפול, לא נסגרה. היא עדיין בטיפול, חודש שלם בטיפול. הגיוני, ממש הגיוני, חודש שלם. בסדר, אני מבינה אותך. שנייה אחת, תמתין. אתם לא יודעים מה אתם עושים בכלל. אתם משקרים, אתם מרמים ואתם גונבים. ואתם ממשיכים לגנוב. ואם לא הייתי רואה את החיוב הזה בחודש האחרון, אז הייתם עושים. לא לקחתם שום חיוב יחסי, לקחתם 160 שקל בכל החודשים האחרים. חבורת פושעים וגנבים, לא את, החברה שלך. עכשיו אני רוצה שיחה, לא עוד חודש, עכשיו. לא יורד מהקו, תביא אותו עכשיו, חוצפנים. אני מודה לך על זמן המתנה. תשמע, אדוני, אם אתה רוצה לקבל ה-600 שקל, אני יכולה עכשיו לזכות אותך, תוך 14 יום אתה מקבל אותו. אני רוצה, לא, לקחתם ממני 160 שקל עוד. תוסיפי על זה את ה-160, לקחתם 160 שקל. אין שום בעיה, אנחנו נוסיף את זה עוד. תוסיפו את זה, ואני רוצה שיחזור אליי בכל מקרה הזה. לא, אם אתה מקבל עכשיו את הזיכוי, מה שאמרתי לך עליו, אין צורך שיחזור לך המנהל. יש צורך, יש לי הרבה מה לדבר איתו. אז תחכה שיחזור לך המנהל. הבנתי, אז אם לא, הבנתי. תוך כמה זמן הוא יחזור אליי? תוך כמה זמן? אני זרסתי אדוני העניין, הוא יחזור אליך, בסדר? מתי שמות לזה, צריך תחקיר, זה לוקח קצת זמן. גברתי, התחקיר הזה כבר עשיתם לפני חודש. אני מבינה אותך. וחזר אליי, המנהל של הזה, חזר אליי. אז איך זה יכול להיות שזה עדיין בטיפול? הוא חזר אליך, הוא הציע לך 600 שקל, אתה לא קיבלת. כן, הוא הציע לי וזה לא היה מקובל אליי. הוא רוצה לעשות תחקיר, למה שאתה לא קיבלת 600 שקל? הוא רוצה לבדוק. לא קיבלתי ועוד חייבתם אותי עוד 160 שקל. בסדר, אמרתי לך שזה עדיין בטיפול. בסדר? תודה. בכיף. אז במהלך היום אתה תקבל סקר עליי והשירות שלי. אני אשמח שתדרג אותנו ב10. שיהיה לך יום מקסים. ביי. תעלי אשתך על הקו, שנקבל אישור לנתק את הקווים. אני רוצה החזר על כל אין בעיה, זיכוי. אני קיבלתי אישור סופר חריג. לתת לכם זיכוי על סך 300 שקל. מה פתאום 300 שקל? אתם חייבתם אותי שנתיים. אוקיי, מדובר באחריות הלקוח. איפה היית? לא? אתם לא שלחתם לי חשבוניות. תראו לי ששלחתם לי חשבוניות. לא משנה. בטח שזה משנה. אתם צריכים לשלוח לי חשבונית, וראיתי חשבונית, אז הייתי רואה. לא, על מה אתה משלם? מה? זה כסף שלך, אתה אמור להתייחד ולבדוק... גברת, אל תגידי לי איך להתייחס לכסף שלי, ואחרי שאתם גובים ממני ברמאות, כי זה לא שלכם, במשך שנתיים, כסף שלא מגיע לכם, שאתם רואים שאני לא משתמש בכלל בטלפון, והטלפון לא שלכם, אתם גובים ממני כסף. אם זה היה 3,000 שקל, הייתי רואה, אבל שורה של 160 שקל בחשבונות של 20,000 שקל כל יום בישראכרט, אז לא רואים. ואין לי שום בעיה להגיע עם זה לבית משפט, שום בעיה. אתם לא תשלמו 3,000, אתם תשלמו 30,000 שקל. האינטרנט שלנו, מובייל, שבה תוכלו... אני מחכה, תעלה אשתך על הקו, ואני בודקת גם. בדמי מעבר מופחתים ועוד. לא יכול להיות אשתי על הקו. לבצע את הפעולות במהירות, בקלות וללא המתנה לנציג.
שירותים עצמיים. ברגעים אלו נשלחת עליכם הודעה עם קישור לאתר האינטרנט שלנו ולהורדת האפליקציה My Hot Mobile, שבה תוכלו לבצע מגוון רחב של פעולות כמו צפייה בחשבונית, פירוט שיחות, ביצוע עדכונים במנוי שלכם, מעבר תוכנית, בדמי מעבר מופחתים ועוד. ניתן לבצע את הפעולות במהירות, בקלות וללא המתנה לנציג. כן. כן, אני בדקתי לך, ותשובה סופית ברמת חברה זיכוי 300 שקל, לא מעבר. טוב, אתם תקבלו תביעה משפטית. קודם כל אני רוצה את ה-300 שקל, מכתב התנצלות, ואתם תקבלו תביעה משפטית. אני מבקש לדבר עם מישהו נציג יותר בכיר. כמה רגע. ברגעים אלו נשלחת עליכם הודעה עם קישור לאתר האינטרנט שלנו ולהורדת האפליקציה My Hot Mobile, שבה תוכלו לבצע מגוון רחב של פעולות כמו צפייה בחשבונית, פירוט שיחות, ביצוע עדכונים במנוי שלכם, מעבר תוכנית, בדמי מעבר מופחתים ועוד. ניתן לבצע את הפעולות במהירות, בקלות וללא המתנה לנציג. שירותים עצמיים. ברגעים אלו נשלחת עליכם הודעה עם קישור לאתר האינטרנט שלנו ולהורדת האפליקציה My Hot Mobile, שבה תוכלו לבצע מגוון רחב של פעולות כמו צפייה בחשבונית, פירוט שיחות, ביצוע עדכונים במנוי שלכם, מעבר תוכנית, בדמי מעבר מופחתים ועוד. אני מודה לך מאוד על הזמן המתנה ועל הסבלנות. מה שכן, כרגע אני בוטחת לך שיחת מנהל, אז התהליך יועבר מול מנהל. המנהל יבדוק ויחזור לך. יחזור אליי מתי? תוך 3 ימי עסקים. לאיזה טלפון הוא יחזור? תן לי, אני רוצה מספר לחזרה שנייה בבקשה. לא שמעתי? שנייה בבקשה. שבע, 8, 3, 3. בסדר. עכשיו רגע, אני קודם כל רוצה לוודא שאתם מבטלים עכשיו באופן מיידי את הקווים האלה. הטיפול הועבר מול מנהל, אז אתה ממשיך את הטיפול מול המנהל. למה אי אפשר לבטל עכשיו את זה? מה זה קשור? אני מעבירה את זה, אבל אתה לא, אני לא קיבלתי אישור מאשתך. אז תעלי אותה בבקשה לשיחה. אמרתי לך, תעלי. אני לא יכול, אני מדבר מטלפון קווי עכשיו. אז אתם יכולים להעלות אותה לשיחה. תן לי בבקשה מספר. 054 48 63 664.
האינטרנט שלנו ולאור... אני מאשרת. בסדר. אז אני כרגע מנתקת את הקווים ופתחתי שיחת מנהל, המנהל יחזור לבעלך. אבל אפשר להבין משהו? גברת, אפשר? איך זה יכול להיות? כן, איך לא שולחים חשבוניות אם גובים כסף? לא מעודכן אצלנו מייל. איך זה יכול להיות? אבל על החשבון הקודם כן היה, אז פתאום על החדש אין. הרי שלחתם לנו חשבוניות כשהיינו אצלכם במנויים. כבר הטיפול הועבר למנהל, בסדר? אז תחכו שיחזור לכם. אני רוצה רק לוודא, כמה זמן זה התקופה הזאת? אמרתי לך, כבר אני פתחתי לכם שיחת מנהל, אז הטיפול הועבר למנהל. טוב. אז תרשמי לו עוד טלפון, חוץ מהשלי שנתתי לך, תרשמי גם את הטלפון של אשתי בבקשה. סגרתי את הבנייה. טוב. בסדר? לא בסדר. בבקשה לחזור בהקדם. אז אוקיי, אני כבר אמרתי לכם שאני פתחתי לכם שיחת מנהל. אתה ביקשת מנהל. נכון. אז אני פתחתי לך שיחת מנהל. הבנתי. כן, השאלה אם הוא יחזור היום או עוד שנתיים. אם אנחנו פותחים שיחת מנהל, אז הניתוק מול המנהל. אבל ניתקתי לך. אוקיי. אז בוא נתקדם בבקשה. טוב. עוד משהו נוסף? לא. אני מקווה שזה... שמחתי מאוד מאוד לתת לכם שירות. אז בטוחה? כן. אוקיי. במהלך היום תקבל משוב, זה עבור השירות האישי שלי. זה לא קשור לאף אחד. אשמח שתדרגו אותנו ב10. יום טוב ויום נעים. ביי.